אמרתי להם מה נשמע, אמרו לי לא יודע, לא הבנתי מה קורה, פתאום אמרו לי מה נשמע, לא הבנתי מה קורה, הייתי על רקטה, פתאום הבנתי מה הקטע, לא יודע מה הבנת, לא יודע מה הבנתי, לפעמים רק הקטע, לא הבנתי, התבלבלתי במילים, אבל לפעמים זה תפקיע שראה עבור מוזיקה. לפעמים אני שרה ואתם עשיתם בערוץ, עשיתי סקר, אני שם פה ילדים, רואים, נהנים, שומעים, הייתי אז דם, אמרו לי וואי די, לא סיוטים? אמרתי להם כן, 4,000 מנויים. ילדים אמרו וואו, 4,000 מנויים, כמה מנויים זה הרבה כל כך מאוד, לא הבנתי מה קורה, כולה 4,000 מנויים, אבל אני ראיתי שכולם ככה אמרו לי שלא הבנתי, מה ידעתי? לא הבנתי, לא שמעתי, לא ידעתי